עמותת שומרי הבית, אזרחים למען קידום אנרגיה נקייה ובלימת תעשייה מזהמת, מייסד הפורום לאנרגיה נקייה שמאגד עשרות ארגוני סביבה ומומחים ופועל לקידום אנרגיה מתחדשת ומיגור פרויקטים פוסיליים. חבר הוועד המנהל בארגון הגג של ארגוני הסביבה בישראל, יזם, מרצה ומנהל, לשעבר בכיר בתעשיית התקשורת והאינטרנט, היה מנכ"ל דה מרקר, ראש אגף התקשוב של בזק, סמנכ"ל השיווק של נטוויז'ן ועוד ועוד ועוד. אז יוני, קדימה. ערב טוב, אתלית, כיף להיות פה. טוב, יש בקשה שאני אעלה על בריקדות. אז שמח להיות פה, אף פעם לא הייתי פה, ואני אתן לכם כמה מילים מטעמי. אני פעיל סביבה בכל רמה חבריי. אני מקדיש את חיי להגנה על בריאות הציבור. דמוקרטיה היא נשמת אפי, ואני נוכח בעשייתי היומיומית כיצד סביבה ודמוקרטיה כרוכות זו בזו. יכולתי לבוא ולספר לכם על בתי המשפט בישראל שהביאו להפסקת פעילות מכל האמוניה שסיכן את תושבי חיפה והקריות, שמנעו בניית אלפי יחידות דיור על קרקע מזוהמת באפולוניה רק בשבועות האחרונים, כולל אתמול. חזינו בשני פיצוצים על אותה קרקע באזור שגבה בעבר חיי אדם. בתי המשפט שהכריעו כנגד לימודים בבית ספר יסודי בירושלים הסמוך למפעל מתכות מזהם שיוצר סיכון בריאותי לילדים, שחייבו את הממשלה להכין תוכנית לאומית לצמצום זיהום האוויר בישראל, שהגנו על ים המלח והגבילו את השימוש שמפעלי ים המלח עושים במשאבי הטבע הציבוריים שלנו, שאסרו הרחבה בלתי מבוקרת של מתחם בתי הזיקוק לנפט בחיפה, ששללו מינויים פוליטיים ומינויים בלתי תקינים במשרד להגנת הסביבה, שאילצו את המשרד להגנת הסביבה להכין תוכנית למיגור כימיקלים מסוכנים לבריאות אך נעדרי רגולציה, ועוד ועוד. גם כאן, באזור שלנו, תחמו בתי המשפט את כמות הגז בה ניתן לטפל במתחם הימי בו ממוקמת אסדת לוויתן, כך שלא ניתן כיום להקים בו אסדת טיפול נוספת. שינו את הגדרת מכל הנפט הקל, הקודנסט, מי שמכיר, הממוקם באתר חגית, מתפעולי לחירום, כך שלא הוכסן בו עד היום ולו סנטימטר מעוקב אחד של נפט. הכריעו לטובת השבת תרומה שנתנה חברת הגז אנרג'יאן למועצה האזורית חוף הכרמל, בשטחה היא פועלת. ברשותו של הזיפיזק. ולא פחות בושה שנאלצנו להגיע עם הנושא הזה עד בגץ כדי לעצור אותו. כן. בושה. אבל החלטתי שלא לדבר על כל אלו היום. על רקע חקיקת החוק המבטל דה פקטו את עילת הסבירות ופותח פתח למדרון חלקלק לעבר משטר אוטוקרטי בישראל, החלטתי לספר לכם דווקא על הישגי המחאה המשמעותית ביותר בתולדות ישראל. החלטתי להזכיר לכם איך ממהפכה משפטית שמנתה ארבעה חוקים זדוניים רק בשלב א' שלה, עבר אחד מהם בלבד לאחר שבעה חודשים, ולא המרכזי שביניהם. החלטתי לחזור ולספר על הנוקאוט שהנחלנו לתאבי השררה בבחירות ללשכת עורכי הדין, על ביטול פיטורי שר ביטחון ברקע התראות מודיעיניות מדאיגות, על בחירת נציג אופוזיציה לוועדה לבחירת שופטים בתמיכת עריקים מהקואליציה, על פגיעה בלגיטימציה של הממשלה. ראו את הסקרים בחודשים האחרונים, הם רק מספרים לעצמם שהם הרוב. על גיוס מטריית הגנה בינלאומית ובראשה האמריקאים, ומעל הכל על בניית מחנה ליברלי עוצמתי, עצום ומופלא שהתעורר משנתו הארוכה. רציתי להזכיר לכם את כל זאת כי אין לכם מושג עד כמה אני גאה בכם, בנו, ועד כמה מדהימים אנחנו. עיני כל העולם נשואות אלינו. רציתי להזכיר לכם את ההיסטוריה האנושית השזורה בשינויים בלתי צפויים. חומת ברלין נפלה, מדיניות האפרטהייד בדרום אפריקה בוטלה לאחר 46 שנה בהן שררה. בארצות הברית
45 שנה לאחר שמרטין לותר קינג צעד למען זכויות הצבעה לשחורים, נבחר נשיא שחור. במחוזותינו, סאדאת הגיע לירושלים 4 שנים בלבד לאחר שפרצה עקובה במלחמותינו. ברית המועצות התפרקה כמעט ללא יריעה אחת. האביב הערבי הפציע והפתיע. המחנה הליברלי ניצח לאורך ההיסטוריה מאבקים שנתפסו כחסרי סיכוי. בעד זכויות בחירה לנשים. בעד זכויות הלהט"בים. נגד העבדות. נגד משטרים דיקטטוריים בארגנטינה, ברומניה, בצ'כיה, באוקראינה, בקירגיסטן, בסרביה ועוד ועוד. ולכן גם המחאה שלנו תצלח לרווחת כל העם בישראל. מדינת ישראל שלנו תשנה פניה ותהפוך להיות נאורה יותר, ליברלית יותר, משכילה יותר, מלוכדת יותר, חזקה יותר, דמוקרטית יותר, מכילה יותר, מכבדת יותר, בעלת חזון מופתי. בקשה לי אליכם. אנו בתקופה של משבר מנהיגותי קשה. היו אתם המנהיגים. הם יחריבו ואנחנו נבנה. הם יריבו ואנחנו נחבק. הם יקללו ואנחנו נברך. הם ינצחו ואנחנו נדביק. הם יפרקו ונחבר. הם ישסו ואנחנו נלקט. הם יסתירו ואנחנו נגלה. הם ישקרו ואנחנו נביא אמת. הם יחשיכו ואנחנו נאיר. כל אחד ואחד מכם יכול להיות גרעין מניע עבור בנייה מחדש של הארץ הזו על יסודות איתנים של אמת ואחווה. עשו זאת. קחו איתכם בני משפחה וחברים והפיחו רוח ביוזמות ובחלומות שלכם. אל תמתינו לאיש. בנו אין ספור מזווים חברתיים, סביבתיים וכלכליים שיהפכו אותנו לחברת מופת. כולנו כאיש אחד נמלא את הריק שמותירה הממשלה בעת הזו במחדליה הרבים, שנאמר במסכת אבות, במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. תודה רבה.